ברוכים הבאים לאתגר 5. אני דוד. היום נמשיך להתעמק בייצוג הגרפי של קיבוצים ומתיחות. הפעם במקרה של מקדם שלילי. אז בואו נתחיל. נזכר מה קורה כאשר המקדם הוא חיובי, ואז כמובן נעבור לנושא של מקדם שלילי. כאשר המקדם שלילי, אנחנו ראינו בדיוק מה קורה. כאשר אני לוקח קוסינוס של 4x, זה בעצם הקוסינוס מקובץ אופקית פי 4. זה משפיע על אורך המחזור, זה משפיע על נקודות החיתוך עם ציר ה-x, זה משפיע כמעט על הכל. רק הקוסינוס נשאר הזוגית. מה קורה עם הסינוס? אם אני לוקח את סינוס של 2x, ראינו שגם זה מקווץ בדיוק פי 2, ושוב, כמעט הכל משתנה. תחומי העלייה משתנים, תחומי הירידה משתנים, ערכי ה-x של נקודות הקיצון משתנים, תחומי החיוביות, תחומי השליליות, מה שנשמר זה האי-זוגיות, הפונקציה נשארה אי-זוגית, וכמובן המקסימום ב-1 והמינימום במינוס 1. כל זה כאשר אני כופל במספר חיובי גדול מ-1. מה קורה כאשר אני כופל במספר חיובי קטן מ-1? אותו דבר, אלא שבמקום לכווץ, אני מותח. כאשר אני מדבר על סינוס של חצי איקס, בעצם אני לקחתי את הגרף של סינוס ומתחתי אותו לרוחב פי 2, ובאופן כללי הסינוס נשארה איזוגית. אחרי התזכורת הזאת, בואו נראה מה קורה עם סינוס של bx כאשר b הוא שלילי. כאשר b הוא שלילי, אנחנו צריכים להתבסס על מה שאנחנו יודעים כבר, שסינוס של מינוס x הוא בדיוק שווה למינוס של סינוס x. זה אומר שאני אצפה שהגרף של סינוס מינוס x ייראה בדיוק ההיפוך של סינוס x, כפי שזה מוצג פה. פה יש לי הגרף השחור, סינוס של חצי x, הגרף האדום, סינוס של מינוס חצי x, הם כמובן היפוך אחד של השני. הסינוס של חצי x הוא מתיחה פי 2 של הסינוס. הסינוס של מינוס חצי x הוא ההיפוך שלו. מתיחה פי 2 של סינוס מינוס x. באופן כללי, אנחנו מקבלים שסינוס של מינוס bx הוא המינוס של סינוס bx. הוא בדיוק המתיחה או הכיווץ של הסינוס, הוא מהופך מעלה מטה. מה קורה למשל כאשר יש לי סינוס של מינוס חצי x בגישה אחרת לגמרי? אני יכול להסתכל על זה כאילו לקחתי את הסינוס של מינוס x ופשוט מתחתי אותו פי 2. כלומר, אני יכול להסתכל על העניין בשתי דרכים שונות. או אני מתחיל עם סינוס של חצי x והופך אותו מעלה מטה, או שאני לוקח את סינוס מינוס x ומותח אותו פי 2. בשני המקרים אני מקבל את אותו גרף. מה קורה לגבי הקוסינוס? זה הרבה יותר פשוט, הרבה יותר קל והרבה יותר מעניין. מה קורה כאשר אני כופל את הקוסינוס במינוס 2? מה זה הקוסינוס של מינוס 2x? מאיזושהי סיבה לא ברורה, נראה בדיוק כמו קוסינוס של פלוס 2x. והסיבה הלא ברורה היא בעצם מאוד ברורה. זה מכיוון שקוסינוס של כל זווית שווה לקוסינוס של מינוס אותה זווית. והיות שכך, קוסינוס של מינוס 2x יראה בדיוק כמו קוסינוס של 2x. וקוסינוס של מינוס bx ייראה בדיוק כמו קוסינוס של bx. נסכם. כאשר אני כופל את הזווית בקבוע b, כל מיני דברים משתנים. אם b גדול מ-1 או קטן ממינוס 1 לגבי קוסינוס, אורך המחזור יקצר פי b. כאשר אני עושה אותו דבר לגבי סינוס, במקרה של b קטן ממינוס 1, בנוסף לזה זה גם מתהפך. מה שחשוב לזכור, שאורך המחזור הוא משתנה, והוא גורר אחריו את כל שאר השינויים. אורך המחזור נקבע לפי הערך המוחלט של b. אם b גדול מ-1, אם הערך המוחלט של b גדול מ-1, קיבצנו את הגרף. אם הערך המוחלט של b הוא בין 0 ל-1, מתחנו את הגרף. תודה רבה, בהמשך נראה איך משתמשים בכל הדברים האלה לפתרון משוואות.